יאיה, קרפיון. אתה לא יודע מה פיצי ואני גילינו עכשיו. מה? יש הערב הופעה של ירדן הארזי בבית דני ונשארו כרטיסים. אוקיי. חשבנו שאפשר שנלך כולנו ביחד, קצת גיבוש וזה, מה אתה אומר? שבדקנו באינטרנט והכרטיסים זה יוצא קצת יקר. אז אמרנו שאם אפשר שנשלם על הכל מהקופה המשותפת. כולם. אוקיי, לא יודע, כמה זה עולה? לא הרבה, וגם מה זה משנה עכשיו? אני אומר לך, ירדן הארזי, לא דורית אהרון. ירדן הארזי, אולי האישה הכי יפה בתולדות עם ישראל. תגיד, אתה יודע בכלל שהיא הייתה המוזה ז'אם חנוך מחכים למשיח? עליה אפרים שמיר כתב את נכון את יפה. תגיד, אתה דפוק? המנצחת בקרב האשכנזי-תימני מול עופרה חזה, אחרי שבוא נדע על האמת בסיבוב הראשון, שושנה פירקה את יפה. טוב, בסדר, אוקיי. היא גם הכתה את הקרע בין שתי הידות אחר כך, שהיא פרגנה לשושנה בענק עם הגילי דמר. תגיד, אתה דפוק? אוקיי, איך היא? היא הראשונה שקראה לסגת מלבנון בשירה האיקוני הביתה, והקדימה את אהוד ברק ב-20 שנה. בסדר, איך היא, הבנתי, נו. תראה לי בן אדם שלא רוצה ללכת להופעה שלי, ירדן הארזי. אני? בסדר, אתה דיכוני. תראה לי עוד מישהו, זה לא נחשב.